שלום, לי קוראים הילה, אני מאלף אחת. אני מאחלת שיהיו לי מלא חברים ואני אצליח בלימודים. אני מאחלת שתמיד יהיו בריאים, שתמיד נעזגל ותמיד נלך בדרך הנכונה. מאחלת לכולם שנדע לעזור, להקשיב ולקבל, גם את השונה וגם את האחר. והכי חשוב, שנדע להיות חברים טובים. שתהיה לנו שנה של אהבה, כיף והמון צחוקים. שתהיה לנו שנה של בריאות ורפואה שלמה, ובקיצור שתהיה לנו שנה טובה ונפלאה. אנחנו מאחלים שנה טובה ומתוקה למשפחת נעורים ולכל בית ישראל. אני מאחל לעצמי שאני אהיה תלמיד טוב עם המון חברים, ולמשפחה שלי אני מאחל בריאות איתנה והמון אהבה, ולבית ספר נעורים אני מאחל שכולם ילמדו בשמחה. שנה של בריאות, אהבה והצלחה ולכל תלמידי כיתה ה' שנייה. שנה של הצלחה בלימודים ובחברה. שנה נפלאה, שהכיתה שלי תמשיך להיות הכי טובה. אני מאחלת לעצמי הצלחה בלימודים ושהיה תמיד שמחה. אני רוצה לברך אתכם, חברים יקרים שלי, בשנה טובה ומתוקה ושנה מוצלחת, ותודה לכם שאתם חברים כאלה טובים. שיהיה לנו שנה מתוקה יותר מדבש, וכולם יהיו בריאים וילכו למקומות שמחים וילכו הביתה שמחים. חברות שלי שעוזרות לי, תומכות בי ומעודדות אותי כשאני עצובה. ואחרונה חביבה, אמא שלי, שבזכותה הגעתי לכל ההצלחות שלי, וגם כי אני אוהבת אותה מאוד מאוד. אני מאחלת שנה טובה לכולם, של בריאות והצלחות ושמחה בלב. שנה טובה, שנה מוצלחת, שנת בריאות, שנת שלווה ונחת, שנה של אושר ושמחה, שנת מזל והצלחה. שנהיה לראש ולא לזנב, שלא נריב ורק נוער. תהיה השנה הזו שנה טובה ממש ומתוקה יותר בדבש. רציתי לאחל שנה זהירה ובטוחה בדרכים. שלום, קוראים לי אילי שמחון ואני מאחל לכולם שנת שלום ושנת אהבה. שהיה תמיד שמחה. שהכיתה שלי תמשיך להיות הכי טובה. יש לי משפחה נהדרת ואני מאחלת להם בריאות והצלחה. שיהיה לנו שנה מתוקה ושעוד נעשה דברים ונצליח, שהמשפחה שלי יהיו בריאים, ואני מאחל לשנה החדשה שכולם יהיו בריאים ושכולם יצליחו במשימה שלהם. שיהיה למשפחה שלי שנה טובה ואני אצליח בלימודים. אני מאחלת למשפחה שלי שיהיה להם אושר ובריאות ושנה טובה, וגם לחיילים ולעם ישראל. שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה. שנה טובה מלאה בהצלחות וחוויות טובות. למשפחה שלי שנה טובה ומתוקה, שנה של אושר והצלחה, שנה טובה לכל בית ספר נעורים. רוצה לאחל לכם שנה של שלום ועזרה הדדית, שנדע לקבל את השונה ולהיות חברים. בריאות, אושר והרבה חברים וחברות. אני מאחלת למשפחתי היקרה שנמשיך לטייל כל הזמן ביחד, שנמשיך להיות מאושרים ביחד וכל הזמן. לכיתתי היקרה, אני מאחלת לכם שנת לימודים מוצלחת. אני ממש אוהבת אתכם, אתם חברים מופלאים ונפלאים. אני מאחלת למשפחתי בריאות, אושר, פרנסה טובה ושנמשיך לבלות הרבה יחד. אני שירה, תלמידה חדשה בבית ספר נעורים. הבית ספר קיבל אותי בברכה, וילדי הכיתה קיבלו אותי בזרועות פתוחות. ואני יכולה לאחל לבית הספר שתהיה לו שנה מתוקה כדבש, ושנתחיל מראש ולא לזנב, ושנאחלת לילדי בית ספר נעורים שתמיד יהיו בריאים ומאושרים. אני מאחלת למשפחתי היקרה שתמיד תאהבו אותי כמו שאני, תמיד תתייחסו עליי כמו שאני, אושר, בריאות, הצלחה בלימודים, הצלחה בחברות והצלחה במשפחה. במשפחתי. אני לא יכולה לחיות בלעדיכם, אני תמיד אוהב אתכם, גם כשאני כועסת עליכם. לתלמידי נעורים, אני מאחלת שתהיה לכולם שנה טובה ומתוקה.
לבית ספר להורים אני מאחלת שיהיה שנה טובה ומתוקה, ולמשפחתי שנהיה בריאים ומאושרים. למשפחת נעורים היקרה, תהיה שנה מקסימה, שנה של בריאות והצלחה למשפחת נעורים היקרה. לכבוד השנה החדשה, אני מאחל לי שאני אלמד ואני אצליח בציונים שלי השנה, לאחי שיצליח בכדורסל, להורים שלי שיצליחו בלימודים. שנה של שגשוג והצלחה, ולאחיותיי אני מאחל מזל טוב ליום הולדתם. למשפחה שלי אני מאחלת שנהיה בריאים ומאושרים, למדינה שיהיה שלום, ולבית ספר שימשיך להיות טוב. בית ספר נעורים, בית לחינוך אישי, מאחלות לכם שנמשיך לקיים את כל הערכים המיוחדים שלנו.